מגן דוד אדום איבד כאמור 34 נשות ואנשי צוות יקרים מתחילת המלחמה. גיבורי ישראל, האחרון שבהם עומר סמדג'ה, זיכרונו לברכה, שנפל בקרב בשבוע שעבר. כל אחד מהם הוא עולם מלא. בעת שנקראו להגן על המדינה ועל אזרחיה, הם עשו זאת מתוך חובה מוסרית עמוקה, כשערך הצלת החיים הוא נר לרגליהם. מה אפשר לעשות לעילוי נשמתם? בעצם לעילוי נשמתנו, כאן, בעולם הזה. בהנהלת מד"א קיבלו החלטה להמשיך את מורשת הנופלים בדרך מופלאה. אמבולנסים שיקראו על שמם יפעלו במרחב שבו הם עצמם הצילו חיים. כך משימת חייהם תימשך ממש באותם הכבישים, באותם הערים שבהם הם עצמם פעלו בחייהם. זכיתי לראיין, להכיר חלק מבני המשפחות השכולות של מד"א, לבקר בחלק מהבתים בזמן השבעה. מכולם שמעתי את אותו הדבר. עד כמה ההתנדבות הייתה הדבר הכי משמעותי בחייהם והכי כיף בחייהם. הם פשוט נהנו לתת. בבית משפחת מייזליס ברחובות סיפרו לי בשבעה שניתאי בן ה-30 היה במשמרת, במד"א, בזמן שמחת תורה, בבוקר. הוא עזב בגלל צו 8 ויצא ממד"א לבסיס צאלים. הדודה של עמית מן סיפרה לי בריאיון איך כל המשפחה כל כך גאה בה על השעות האחרונות של עמית כפרמדיקית במרפאה שם בבארי, שעות שעוד יכתבו בדפי ההיסטוריה. המשפחה מאוד גאה, אבל מאוד לא מופתעת, כך אמרה לי הדודה, זו הייתה עמית. ואצל עמישר בן דוד זו הייתה משמרת לכל החיים. השכנים שלו סיפרו לי שהוא התחיל כנער מתנדב בטבריה ונפל בגיל 43 אחרי כמעט 30 שנה כאיש מד"א. ואלקנה נוילנדר, כך מספרים החברים שלו לספסל הלימודים, לימודי משפטים, הוא היה קם לפעמים באמצע השיעור כסטודנט כדי לצאת, לעזור באירוע חירום, ולפעמים חוזר באותו השיעור, כאילו כלום לא קרה, והמשיך ללמוד עם החברים. ובשומרון ילדים היו מתחפשים ליצחק צייגר, חובש מד"א המפורסם, כך סיפרו הילדים בשכונה. הוא היה כל כך מזוהה עם הצלת חיים, שהילדים פשוט רצו להידמות לו והתחפשו בפורים לצייגר. ומישל ניסנבאום היה מתנדב מסור. ארגון חמאס פרסם סרטון עם תעודת המתנדב מד"א שלו, כראיה לחטיפה של מישל היקר. אלה רק המשפחות שאני אישית זכיתי להכיר. צריך להמשיך, לספר, לשמוע ולהשמיע, ולהדהד בעולם כולו את סיפורם של לוחמי האור האלה לדורות.